נולד, זה ילד שאשתי הייתה בהיריון והרופאים אמרו שכאילו צריך להפיל אותו כאילו בחודש הראשון, לא, סליחה, בחודש השני אמרו צריך להפיל אותו. אני בן אדם לא מאמין, כופר, ואמרו, הלכתי לכל מיני, לרופאים, אמרו צריכים להפיל את הילד. באתי לאימא שלי ואמרו, תגיעו לרבי מרדכי אליהו. באתי לרבי מרדכי אליהו והוא ראה את אשתי והוא אמר לה, לא, אל תפילו. אמרתי, כאילו, מי אתה? כאילו, הרבי מרדכי אליהו, מי אתה? אמרו לי, אתם לא מפילים אותו. אבל אמרתי לו, הרב, אבל אמרו, כאילו, הילד הזה יש לו תסמונת דאון, כאילו, זהו, כאילו, עדיף לכם שתפילו אותו. קשה לגדל ילד כזה, וכבר היה לי כבר שתי ילדים ברוך השם. הרב מרדכי אליהו אמר לי, אל תפיל אותו, שמרו עליו. הילד הזה נולד, ועשו לו את לא, לפני הברית, באתי לרב מרדכי אליהו, ואמרתי לו, הרב, עשו לו כל מיני בדיקות, הילד הזה לא טוב. יום לפני הברית, באתי לרב, אמרתי לו, הרב, זה הילד שלך. עמוד אחד אמר לי, אמרתי לו, רב, אני רוצה שאתה תהיה סנדק. אתה אמרת לא להפיל אותו. אני לא אשכח את זה לעולם. עמוד אחד היה הסנדק שלו. אמרתי לו לאשתי, כאילו, איך אני קורא לילד? אז היה לי כמה שמות. אמרתי לו, אלעזר, אביעזר, אביאל, אברהם, על שם סבא שלי. ואמרתי לאשתי, מה שאת אומרת? אבל אמרתי, רגע, אבל הרב מרדכי אליהו הוא היה סנדק. יש לי, דרך אגב, הכל מתועד. הרב מרדכי אליהו היה סנדק, הוא בא לברית, אמרתי, הרב, כאילו, מה השמות? הוא אמר לי, מה השמות? כאילו, אתם בחרתם. אמרתי לו את השמות האלה, אז הוא אמר לי, רק רגע, יש את זה מתועד וזה אצלי בווידאו בבית. ואז רואים את הרב מרדכי אליהו בברית, תופס את הילד ומסתכל. אמר, כל השמות טובים, אני רוצה לקרוא לשם אלעד. אמרתי לו, הרב, מה השם הזה? לא מה השמות האלה, הוא אמר לי, אלעד. אמרתי לו, הרב, אלעד, אלעד, כמו שאתה אומר, קראנו לילד אלעד. אחרי איזה חודש לאחר הברית, עשינו לו כאילו, היינו צריכים כאילו, ואומרים שהילד כאילו עם תסמונת דאון, דרך אגב. אומרים שהרב, היינו צריכים כאילו לקחת אותו לפני ניתוח, לעשות כאילו כל מיני בדיקות כאילו. היה לו כליה קטנה, כליה גדולה, ילד בן חודש. ואז הרב אמר, הכל טוב, הילד, הוא ילד טוב, כאילו ילד נקי, כאילו היה לו כלום שום דבר. לקחנו אותו עדיין, לא האמנתי. הרב היה סנדק, הרב קרא לו את השם, הרב נתן לו את השם. ואז לקחנו את הילד לבית חולים, הרופאים אמרו, טוב, צריכים לעשות לו ניתוח. אין מה לעשות, התאשפזנו. לא אשכח את זה, הילד נולד בחודש חשוון. חודש תבד, חודשיים, סליחה, הילד היה בן חודשיים, ואמרנו, אוקיי, התאשפזנו, הנה, חבר'ה, אשתי העדה, אשתי עכשיו פה נמצאת כאן, הילד חייב להיות פה, כי עוד פעם, דרך אגב, מה שאני אספר לכם זה משהו לא יאמן. כל פעם, ביום הפטירה של הרב מרדכי אליהו, הילד שלי לא מרגיש טוב. הנה, אני יודע, עוד פעם, עוד כמה דקות צריך להגיע לפה הילד הזה. אלעד שלי, היינו צריכים להביא אותו לחדר ניתוח, אמרו, אוקיי, הילד בן חודשיים תינוק, אחרי, עוד פעם, אחרי שכל מה שהוא עבר, כל הבדיקות, צריך לעבור ניתוח. לפתוח לו את הסתימה בכליות, כדי שהכליה הקטנה תהיה כמו הגדולה. התאשפזנו בלילה, אני לא אשכח את זה, באתי, לקחתי את הילד, ברחתי איתו מהבית חולים. באתי לרב מרדכי אליהו, אמרתי, הרב, זה הילד שלך, זה לא שלי, זה עוד פעם, הרב מרדכי אליהו, זה לא הילד שלי, זה שלך, אתה אמרת לו מה השם, אתה נתת לו את השם. הרב, בבקשה, מה אני אעשה איתו? הוא ילד קטן מחודשיים. הוא הסתכל עליו, לקח, אני, הנה, אשתי פה עדה, הבאתי לו את הילד, הוא נגע בילד שלי ועשה לו ככה על הבטן, אמר לי, לך, קח אותו הביתה, אמרת לו, הרב, איזה הביתה, אני חתום עליו שכאילו הוא צריך להיות עכשיו מחר בבוקר בבית חולים, הוא אמר לי, אל תפקפק, קח אותו הביתה. פקפקתי ברב מרדכי אליהו עוד הפעם. סליחה, אני אומר את זה דווקא מכבודו.
חזרתי לבית חולים, ישנתי אני ואשתי עם הילד בבית חולים בשער הצדק. למחרת, הרופא בא אלינו, אומר, אני חייב רק לעשות עוד הפעם אולטרסאונד, לדעת מאיפה אני מנתח את הילד הזה. עשו לו אולטרסאונד, אשתי הייתה בהיריון כבר בילדה הרביעית שלי. אני נכנסתי כי אסור לה להיכנס לאולטרסאונד. עשו לו אולטרסאונד לילד שלי, הרופא אומר לי, תשמע, לא יודע. הבן שלך, כאילו, אין, לא עושה לי, אין, אני מבטל את הניתוח, הוא אומר, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, הכל תקין. לא. וואי, וואי. תראה. כן, אני מחכה, הוא צריך להגיע כל רגע, עכשיו היינו בראשון לציון, ובאנו פה עכשיו במיוחד. כל שנה, זה הילד שלי, הרב מרדכי אליהו מבחינתי. וואו, זה הרב מרדכי אליהו. וכל שנה אני חייב להגיע לפה. דווקא לא אכפת לי באיזה שעה שלא יהיה, מתי שלא יהיה, זה הילד שלי זה הרב מרדכי אליהו. יש לי ארבעה ילדים, זה הילד שלי, ודרך אגב, זה הילד שאמרו שהוא תסמון דאוד, והכי הכי הכי כאילו על הפנים. הוא בין המצטיינים היום, ברוך השם, הילד שלי בן 15, ורשמתי אותו לישיבה תיכונית שאני כופר, כאילו... אין לי, hey, לא רואה בעיניים, hey, זה הילד שלי. אין, אין לי, אין לי, אין לי כופר. כולם קדושים. בואי נקשר לי איפה הוא. מה לך חיזקת? מה מים? זה תמיד זה יהיה.